כאן ארמי סימפ, והיום אנחנו הולכים לדבר איתכם על מצב הקורונה ואני יודע שזה פתאום מאוד מפתיע אתכם לשמוע אותי מדבר על הקורונה כי בדרך כלל זה צבא ואקשן ופיצוצים אבל חבר'ה, אני יודע שאתם מאוד אוהבים את כל ענייני הצבא האלה אבל בבקשה תנו לי פעם אחת לעשות סרטון שהוא לאו דווקא קשור איכשהו לצבא כי זה באמת נושא שיש לי הרבה מה להגיד עליו שזה הקורונה, חיסונים ואתם יודעים כלכלה בארץ בגלל הקורונה מאז שהתחילה מגפת הקורונה, לאט לאט עם הזמן אני מתחיל להבין מה באמת הבעיה האמיתית עם הקורונה הזאת. הבעיה היא לא המחלה עצמה, כי אנשים שנפגעים מהקורונה, אלה בדרך כלל אנשים מאוד חלשים, שיש להם בעיות השמנה, חולי סרטן, סכרת, או אנשים זקנים מאוד, ואנשים שהם בריאים, למשל כנראה כמוני וכמוכם, יכולים לעבור את ה... המגפה הזאת יחסית בקלי קלות לשאר האנשים ועם הזמן התחלתי להבין שבאמת הבעיה היא לא בקורונה אלא המשבר הכלכלי שנוצר בגלל המחלה הזאת ובגלל הניהול הכושל של המדינה שלנו אם אנחנו מסתכלים על הנתונים יש יותר מובטלים אנשים יותר בדיכאון יש יותר התאבדויות דרך אגב התאבדויות לא שמעתי את המדינה שממהרת להוציא דוח התאבדויות אבל אני די בטוח שיש יותר התאבדויות משנה שעברה יחסית אתם יודעים גם רעב מחפיר לאנשים שמתחת לקו העוני, זאת אומרת, רב יותר קשה, ועוד אנשים שנוספו לקו שמתחת לקו העוני, עסקים שנסגרים, אם זה מסעדות, ברים, אנשים שמאמנים, מאמני כושר, כולם נפגעים מהמשבר הכלכלי הזה, ואני מדגיש שזאת לא המגפה, הבעיה זאת לא המגפה באופן אישי, אני חושב ככה, אלא הבעיה במשבר הכלכלי שפוקד אותנו. אם גם אני אישית נפגעתי מהקורונה, Uh, בגלל איזושהי עבודה שהוצאתי ממנה לחל"ת וממש שמחתי לעבוד בה ועכשיו אני לא עובד בה. גם באופן אישי יוצא לי לשמוע מאנשים שהם אמרו לי שהם עבדו בחברת תרופות ועכשיו הם עוברים ב בכל מיני חברות שליחויות או אנשים שהיו בעבודה כזאת או אחרת והם צריכים, אתם יודעים, לחפש את עצמם מחדש עכשיו. אבל אתם יודעים מה? מבחינת העסקים אנחנו יכולים לדעת וללמוד איזה עסקים הכי פגיעים והכי פחות נחוצים במשק. למשל, אם זה מסעדות אם זה תרבות, אם זה הדרכות, טיולים, אירועי ספורט, אלה עסקים שנפגעו הכי קשה. אם אתם מכירים עוד עסקים שנפגעו ממש קשה יחסית לאחרים, אתם מוזמנים לכתוב את זה בתגובות. וגם למדנו איזה עסקים הם הכי נחוצים ושהם הכי פחות נפגעו. אז אם זה אומר גננים, שיפוצניקים, מוסכניקים, אפילו מוסכניקים אולי קצת יותר נפגעו, כי אנשים פחות יצאו עם הרכבים שלהם. אני לא חושב כל כך, כי תמיד יש רכבים בחוץ. אבל אלה באמת העסקים הכי נחוצים שיש, כל העסקים שנוגעים לחשמל, שיפוצים, תחזוקות כאלה ואחרות, אנשי מקצוע שעובדים ועמלים עם הידיים שלהם. אם אתם חושבים על זה, זה גם נשמע הגיוני, כי למשל אני שמעתי משיחה של שני אנשים אחד מהם סיפר למישהו, שמע, אתה יודע, עכשיו כל, האנש, כל הנגרים וכל האנושי שיפוצים, יש להם מלא עבודה, אתה תרצה לקבוע איתם איזשהו יום עבודה שהם יבואו ויעשו לך, הם יגידו לך, אח שלי, אין לי זמן, היומן שלי בכלל לא פנוי, כי אנשים הרי בבית. ואו שהם פוטרו, או שהם בחל"ת, או שהם עובדים מהבית, ומשעמם להם, הם צריכים לדעת מה לעשות עם עצמם, ואתם יודעים, ואז בן אדם יושב עם עצמו, משועמם בבית, ומסתכל על החלון, אומר, אולי נחליף חלון. או רואה איזה קיר בבית, אולי נשבור את הקיר, נעשה פה איזה משהו אחר. אם הגעתם עד לפה, אז ברוכים הבאים לפינה החדשה בערוץ, שקוראים לה תגובת השבוע. היום <קרק> יש לנו מגיב עצבנים במיוחד על אחת המעצמות הכי גדולות בעולם, והוא כותב ככה כל כוחה של ארצות הברית הוא על חשבון מעצמות אחרות האמריקאים קיבלו יבשת שלמה במתנה ומנצלים משאבים מכל מקום בפלנטה מעבידים בפרך בתעשיות האלקטרוניקה וטקסטיל ילדים הודים סינים ודואגים שלילדים שלהם תמיד היה חינוך וואו באמת אחת התגובות הכי ארוכות ועצבניות שיכולתי לקרוא אם אתם רוצים אתם יכולים להמשיך לקרוא לבד אבל הוא גם אומר שעוד פעם הוא יבגוד בשביל ארץ ישראל, אה, הוא יבגוד בארץ ישראל בשביל רוסיה או כל מדינה אחרת שתהיה נגד הישות הרעה כלשהי אז כן, כל, קודם כל כל הכבוד שאתה מוכן לבגוד בארץ ישראל בשביל מדינה דיקטטורית שבראשה עומד, עומד פושע דיקטטור מושחת ולנדימיר פוטין שרק מקריס את המדינה שלו עוד יותר ודופק את האזרחים עוד יותר אז אוקיי, okay, ודרך אגב, האמריקאים לא קיבלו את היבשת שלהם במתנה, הם היו צריכים להילחם במלחמת, במלחמה שהם נלחמו בה נגד הבריטים, שזו הייתה מלחמה מאוד קשה. ותעשיות ההודים והסינים, התעשייה הזאת היא, אתה יודע, זה בהודו וסין, אז זה לא כזה קשור הברית, אז כן. טוב, אז אנחנו נמשיך גם בנושא קצת שנוי במחלוקת. אני אספר לכם איזושהי אידאה... יחסית רווחת שראיתי באינטרנט ויש כאלה הטוענים ואתם יודעים מה אני גם לא אהיה מופתע אם זה באמת ככה שהלוביסטים סוגרים עסקים בכוונה בשביל לחזק את המונופולים כי אתם יודעים איך זה עובד ברגע שמישהו אחד נחלש אז מישהו אחר מתחזק ואת ההוכחה לכך כביכול אפשר לראות בניהול הכושל אז אנחנו יכולים לשאול את עצמנו האם מתנהלים בצורה כושלת בכוונה או שזה פשוט כי הם מפגרים כי אתם יודעים, יש מנה... אה, אה, נראה לי, מי אמר את זה? איינשטיין? אני לא יודע אם הוא באמת אמר את זה, אבל מישהו אמר את זה, שאם אתה חוזר על אותה טעות פעם שנייה, פעם שלישית, ואתה מצפה לתוצאה אחרת, אז אתה פשוט מטומטם. כי זה בדיוק מה שהמדינה הזאת עושה. היא סוגרת את כל העסקים, סוגרת את כל המשק, ואז לאט-לאט היא פותחת. עכשיו, בסגר הראשון בפסח, אמרנו, טוב, יאללה, זה מה שעושים, סוגרים את העסקים, מורידים את התחלואה, ואז לאט-לאט פותחים. אממה... התחלואה התחילה לעלות, ואז מה עשו? עוד פעם סגרו, ואז בסגר השני אמרו טוב, עכשיו אנחנו סוגרים, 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 נסגרו <אוה> כולם, ואז עוד פעם התחילו לאט לאט לפתוח, עוד פעם להסיר הגבלות, ואז עוד פעם התחלואה עלתה, אז זה גם הגיע אפילו לפעם השלישית, אז אני לא מבין, הם עושים את זה בכוונה? כאילו מה, הם רוצים בכוונה שכל האנשים יתאבדו? שכולם יאבדו את הכסף שלהם? שאנשים יסגרו את העסקים שלהם? באמת, זה נשמע אפילו די הגיוני, כאילו הלוביסטים האלה עושים את זה בכוונה בשביל להפוך פה מונופולים למונופולים יותר אפילו. אז אני כבר לא יודע מה להגיד לכם במקרה הזה. עכשיו, אנחנו מגיעים לחיסונים. אני יודע שעכשיו יש, נראה לי, פייזר או מודרנה שכבר הוציאו חיסונים, והחיסונים האלה כבר בדרך לארץ, ואני אגיד את דעתי פה. אני לא אהיה לא הראשון ולא השני. ולא השלישי ולא הרביעי ולא, אתם יודעים מה, גם לא העשרים שייקח את החיסון הזה. יש מי שטוען שזה הגיוני דווקא שאפשר לפתח חיסון תוך שנה, למרות שזה לא הגיוני, כי הממוצע שלוקח, לפתח חיסון הוא עשר שנים. אז תחשבו שאם לוקח ממוצע לפתח חיסון עשר שנים, איך פתאום הוציאו, איך פתאום, לא יודע מה עשו, פתאום הוציאו חיסון תוך שנה לקורונה? קורונה שמחלה כזאת היא קשה כביכול, שהקריסה כלכלות שלמות, לא יודע, זה פשוט נשמע לי לא הגיוני. אני ממש לא סומך על חיסון שלקח לפתח אותו שנה, גם מי יודע מה יקרה עוד עשר שנים, או אפילו עוד חמש שנים, או שלוש שנים. גם יש אנשים שהם פשוט סומכים על זה יותר מדי, אפילו לפי דעתי יש לי חברים, זאת אומרת שכן יקחו את זה, או שלא יקחו את זה. שמעתי גם רוצים להטיל סנקציות, למשל מי שלא ייקח את החיסון אז הוא לא יוכל להיכנס לקניונים או לא יוכל לטוס לחו"ל אבל אתם יודעים מה? קניונים גם ככה אני קונה אולי בגדים פעם בשנה ומסעדות, כן האמת שמסעדות זה די מבאס אותי כי יש תקופות שאני אפילו אוכל שלוש פעמים בחודש במסעדות לפעמים הרבה פחות אבל אתם יודעים מה? אני אסתדר בלי המסעדות וזה גם יחסוך לי כסף כן אני באמת זאת אומרת, אני לא מאלה שחושבים שהולכים להשתיל לשבב בגוף, כי זה ממש מטומטם, כי עדיין לא הגיעו למצב, זאת אומרת, לא פיתחו איזשהו ננו צ'יפ שיכולים להשתיל לך דרך חיסון הזה. כן, אל תדאג, אני לא מטומטם עד כדי כך. תראו, בשורה התחתונה, לדעתי, מה שצריך לעשות זה לפתוח בחזרה את כל הכלכלה, את כל העסקים. להחזיר את החדרי כושר, להחזיר את הטיולים ופשוט לחייב את כולם לעטות מסכות במקומות סגורים כמו באוטובוסים, בבנק, בסופר, דברים כאלה דרך אגב גם ביפן עוד הרבה לפני הקורונה ברכבות התחתיות ובאוטובוסים הם עטו מסכות וזה משהו שאני כן דוגל בו להמשיך לעטות מסכות גם בלי קשר לקורונה בשביל למנוע הידבקויות של מחלות אחרות ווירוסים אחרים ומי שחלש וחושש לחיים שלו והזקנים והחלשים שיישארו בבית. הם יישארו בבית וכל החזקים שיכולים לצאת לעבוד, שיצאו לעבוד ואתם יודעים מה, מישהי, אם אני אדבק אז אני אדבק. כאילו, בסדר, יאללה אני אדבק את זה כי אני מעדיף להידבק, לחלות קשה ואתם יודעים מה, אני גם מעדיף למות מאשר לחיות את החיים האלה שהם פשוט עסק, פשוט קראסטר פאק כלכלי אחד גדול. אז כן, זה היה הסרטון שלי לדעתי על הקורונה. מקווה שאהבתם ונתראה פה בפעם הבאה